יופי, תסתכל אליה. יפה. עכשיו אני אסתכל אליו. עכשיו אליו. שלום, מה פטר למטה. איך? פטר נמצא למטה. מתי צילמו אותך כשאמר? זה פורים זה פעם בשנה. תגיד לו שזה פעם ראשונה בחיים שלך שאתה פעם ראשונה בחיים מחפש. שלי שגדל לי איזה חזה. אבל חיוך. התאים לך. חיוך. תסתכל עליה. הנה, מספיק, נו, יאללה, מספיק. יופי, שתחזיק ככה, ואני הולכת להצטרף אליו ולצלם אותנו. תחזיק את זה ככה, אחר כך אני אבוא. תחזיק יציב. רגע, שירות העיבור שלי היה יפה. חודתי נשיקה בלב. אחד נעלה את זה בפייסבוק. זאת מסתכלת מעלייך, ראית? כן. מסתכלת עליי?